הרוח גבר ששם בשר זרעו. להאמין בבני אדם, להאמין במטוסים, להאמין בטנקים, להאמין בברזל. אנחנו לא מאמינים בזה. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. אני צריך לעשות את השט שלי, ודאי. אני אקבל מנהג דרך אחרת. אנחנו לא עושים, הקדוש הוא לא אוהב שמשתמשים בניסים. הוא לא אוהב הנהגה ניסית, הנהגה טבעית. למה הוא לא אוהב הנהגה ניסית? מכיוון שאם בעולם הייתה הנהגה ניסית, אז היה מבטל את הבחירה. אנשים היו רואים ניסים, היה חייב לחזור בתשובה. הוא לא רוצה שלך בחירה. תראה שכאילו העולם יש לך, אתה יכול להסביר ככה, אתה יכול להסביר ככה. לא, העולם עושה את הכל פתוח. לא נותן, אם תראו לעצמכם שאדם היה חוטא האמת במקום. מי שעושה עבירה? בחיים לא. אדם היה עושה מצווה מיד, היה מקבל מיליון דולר. אי, טוב, אנשים רבים לעשות מצוות. זהו, זה נהייתי ראשון. למה? יש כסף. אני יכול לא עושה את זה. למה? אם זה היה, לא הייתה בחירה בכלל. ברור העולם עשה... עולם מלשון העלם, הכל נעלם. אנשים יכולים להכחיש את מציאות השם. להכחיש את מציאות השם.